חבר'ה, ברוכים הבאים לרובע י"ג. רובע י"ג הוא מאופיין בבנייה נמוכה. בנייה שאין בה יותר מדי בניינים עם הרבה קומות, וכמו שאתם יודעים, גם י"ג רוצה להתפתח. אנחנו נמצאים פה באזור של פינוי-בינוי, וכמו שאתם מבינים, רוב הבניינים באשדוד יהיו גבוהים, וגם י"ג. למה טוב י"ג? 7 מוסדות חינוך מובחרים, המון תחבורה ציבורית שקיימת, ואתם ממש נמצאים על גבול רובע י"ב, שכידוע זה אחד הרובעים הכן המבוקשים. אז אנחנו נראה לכם את הדירה הראשונה שקיבלנו, 4 חדרים, 100 מטר, חתום פינוי-בינוי, קומה ראשונה מעל דירת גן, שווה לכם לראות.